בימים האחרונים אנחנו הנחתנו על חיזבאללה רצף של מכות שהוא לא דמיין. ואם חיזבאללה לא הבין את המסר, אני מבטיח לכם, הוא יבין את המסר. In the subsequent months, they haven't stopped for a single day attacking us. No country can accept the wanton rocketing of its cities. We can't accept it either. We will take whatever action is necessary to restore security and to bring our people safe back to their homes. חיזבאללה התחיל לחוש חלק מהיכולות של צבא הגנה לישראל, ויש שם כבר תחושה מאוד קשה של נרדפות, ואנחנו רואים את התוצאות. המהלכים האלה יימשכו עד שנגיע למצב שבו אנחנו מחזירים בביטחון את תושבי הצפון אל בתיהם. זה היעד, זו המשימה, ואנחנו נפעיל את כל מה שצריך על מנת לעמוד בה. הפגיעה של צה"ל בשרשרת הפיקוד של חיזבאללה היא מסר ברור לארגון חיזבאללה, היא פוגעת בו קשה, והיא גם מסר למזרח התיכון כולו, ואפילו יותר מכך. אנחנו נדע להגיע לכל מי שיאיים על אזרחי מדינת ישראל. תקפנו בימים האחרונים מאות יעדי טרור בלבנון. היום, הבוקר, חיזבאללה ירה פעם נוספת לעבר הצפון. זהו ירי לעבר אזרחים. אף מדינה ריבונית לא יכולה לאפשר איום כזה על אזרחיה ועל ריבונותה. חיזבאללה ממקם את המשגרים שלו בסמוך לאזרחים לבנונים, בכך הוא מסכן אותם. אנחנו נעשה את כל מה שנדרש להסיר ולסכל איומים לעבר מדינת ישראל. אנחנו נחזיר את התושבים בביטחון לבתיהם, ואם חיזבאללה עדיין לא הבין את זה, גם אחרי השבועיים האחרונים הוא יקבל עוד מכה ועוד מכה עד שהארגון הזה יבין. قدمنا الشهداء ولنا نصر الله ولنا نصر لسنا بحاجة إلى إطلاق التهديدات ولن نحدد كيفية الرد على العدوان لقد دخلنا في مرحلة جديدة عنوانها معركة الحساب المفتوح نتابع فيها جبهة الإسناد والمواجهة ومن خارج الصندوق بين الحين والآخر نقتلهم ونقاتلهم من حيث يحتسبون ومن حيث لا يحتسبون جبهة الإسناد اللبنانية لغزة
مستمرة مهما طال الزمن إلى أن تتوقف الحرب على غزة. ثانيا، لن يعود سكان الشمال، بل سيزداد النزوح ويتوسع الإسناد، والحل العسكري الإسرائيلي يزيد مأزق إسرائيل وسكان الشمال ولا يعالج مشكلتهم، فاذهبوا إلى غزة وأوقفوا الحرب. لن توقفنا التهديدات، ولا نخشى أخطر الاحتمالات، ونحن مستعدون لمواجهة كل الاحتمالات العسكرية.